שלום לכולם, אני ג'יוון, והיום נתרגל יחד דמיון מודרך לשינה עמוקה ורגוע. אני אדריך אתכם לאט לאט ובנשימה מודרכת אל מסע פנימה שמאפשר לצלול אל תוך שינה טובה, מלאה ומרגיעה. את התרגול אנחנו מתרגלים כאשר אתם כבר עם פיג'מה. שוכבים במיטה בעיניים עצומות. אלו מכם שרגילים ואוהבים להניח כרית עיניים או כיסוי עיניים, תדאגו גם לזה. כעת אנחנו מתחילים את התרגול. מאחלת לנו מסע נעים, מתוק ומרגיע. אנחנו נתחיל את התרגול בלהקשיב לנשימה. בואו ברכות נניח את כפות הידיים על הבטן. ובואו ניקח 3 נשימות עמוקות, נדיבות ודינמיות. כאשר בנשיפה אנחנו משמיעים הנחת נשיפה משחררת. לשחרר. לשחרר. ועוד נשימה עמוקה ועוד הנחת רווחה משחררת, כל אחד עם עצמו. ואם יש גם צורך כרגע אולי לנער את האגן או את כפות הרגליים או את הראש מצד לצד, או לשחרר את השפתיים. אנחנו רוצים רגע בצורה דינמית לפני שאנחנו שוקעים אל עבר דמיון מודרך, מרגיע, שבו הגוף לא יזוז יותר, רק הנשימה תלטף אותנו, תרגיע ותרדים אותנו. אנחנו רוצים לרגע לתת תנועה קצת יותר דינמית, גם לנשימה, גם לאגן ולבית החזה. כל אחד ירגיש כרגע איפה הקטרזיס, המיני קטרזיס, הקטן כרגע שלו עם עצמו, לשחרר מתח. כמו שאמרתי, אפשר ככה לנדנד את הראש מצד לצד עם קול, לפתוח, לסגור את הלסתות בהשמעת קולות עדינים. אפשר רק לשחרר את שרירי הפנים בתנועה דינמית, קצת כמו פרצופים מול המראה, כשאנחנו אולי קצת מתופפים על הפנים, או רק פותחים וסגורים את הלסת. ושימו לב אם אתם צריכים את הצליל שמלווה את תנועת השחרור החוצה. בדקו אם יש עוד מקום בגוף שצריך את התנועה הדינמית הזאת. אולי האגן רוצה לשחרר את הצ'קרה הראשונה וככה לנער אותו מצד לצד, אולי בטיפופים עדינים על בית החזה או על הבטן או על האגן או על המצח. תרגישו, זה הרגע שלכם עם עצמכם למיני קטרזיס, לשחרור מתח. קחו את הזמן להרגיש, קחו את הזמן לשחרר, וכשאתם מרגישים שזה מספיק,
תעברו לנשימות רק דרך האף. שפתיים נוגעות אחת בשנייה. תתבוננו כיצד המיני קתרזיס, המיני שחרור, ניעור, השמעת קול, השפיע על הגוף. אולי כבר אתם מרגישים רגועים יותר, רפואיים יותר. אולי כבר מועקה השתחררה מהלב, מהראש, מהגוף. וכעת אתם מוכנים לעבור לתרגול השקט יותר, בו אתם עוצמים עיניים, מניחים את כיסוי העיניים אם יש. מניחים כרגע את כפות הידיים על הבטן. ומהרגע הזה אתם קשובים לקול שלי, להנחיות שלי ולנשימה שלכם. שימו לב למגע כפות הידיים על הבטן. התמקדו במגע כפות הידיים על הבטן. אתם מוזמנים לדמיין בלון אור במרכז חלל הבטן. בלון מלא באור לבן. עם השאיפה תאפשרו לאור הלבן למלא את חלל הבטן אל עבר כל הצדדים. קחו את הזמן, תנו לאור להתפשט עוד ועוד. שימו לב כיצד בנשיפה הבטן שוקעת, שוקעת, שוקעת ונחה. למעשה אנחנו רוצים לתת לבטן לנוע עם הנשימות אל עבר כפות הידיים ואל עבר הגב התחתון ברכות, בלי מאמץ. התודעה מתמקדת בקול שלי ובמגע כפות הידיים שלכם. בקול שלי ובמגע כפות הידיים שלכם. בואו ניקח נשימה נוספת ונרגיש כיצד אנחנו מתמלאים באנרגיה מרגיעה, מלטפת, רכה. אנחנו מרגישים את האור הלבן מלטף אותנו, מרגיע אותנו. כעת אנחנו מרגישים רגועים יותר, שלווים יותר.
רגועים יותר, שלווים יותר. תנו לנשימה המרגיעה ולמודעות לקחת אתכם למקום שקט ובטוח בתוך עולמכם הפנימי, מקום בו אתם יכולים עכשיו להרפות ולשקוע לשינה עמוקה, מתוקה ומלאה. הנשימה נעשית עמוקה יותר, רגועה יותר. הגוף שלכם נעשה כבד יותר, רפוי יותר. ועם הנשיפה הבאה אנחנו מחזירים את כפות הידיים לצידי הגוף. כפות הידיים פונות אל עבר השמיים. אנחנו שמים לב לנשימה הפשוטה והטבעית שלנו. אנחנו מקשיבים לצליל הנשימה בגרון, בבית החזה ובבטן. כל הגוף נעשה רפוי ושוקע אל תוך המזרן. בעיניים כבדות ושוקעות אל החלק האחורי של הראש. כבדות. אנחנו מרפים כתפיים, מרכז הגרון, בין הגבות. אנחנו מרפים אגן, כפות ידיים, כפות רגליים ובית החזה. להרפות. הגוף נעשה רפוי, כבד ושוקע אל תוך המזרן. שוקע. אתם מרגישים רגועים יותר, רפואיים יותר, מאושרים יותר, שלווים יותר. ובקדמת המצח נמצא מסך התודעה שלנו. מסך התודעה צבעו לבן, נקי וחלק. על גבי מסך התודעה אנחנו נצא לטיול בים. בואו נדמיין שאנחנו יושבים על שפת הים ומביטים באוקיינוס הגדול. הים רגוע ושלב. אנחנו רואים ושומעים גלים עדינים, גלים עדינים, גלים עדינים, מלטפים את החוף.
רעש עדין של גלים מלטפים את כפות הרגליים שלנו ואת חוף הים. האם יש משהו שתרצו כעת לשחרר אל עבר האוקיינוס הגדול? האם עברתם היום משהו שמפריע לכם להירדם? מחשבה מועקה בלב, משהו שהגיע הזמן לאפשר לו לנוע הלאה. תחושה של שחרור, תחושה של שחרור, תחושה של שחרור. מה הייתם רוצים לשחרר עכשיו? מה מעיק עליכם? מה מציק? אתם מוזמנים להניח את מה שמעיק עליכם על הגל הבא שמלטף את רגליכם, בידיעה מלאה שהגל הזה ייקח את הכל חזרה אל האוקיינוס. הים כל כך גדול ורחב, הוא יכול להכיל את הרגשות והמחשבות של כולנו. הים כל כך גדול ורחב, יכול להכיל עצב, מועקה וכובד שתשימו עליו כעת. תנו לו לשטוף אתכם, תנו לו לעזור לכם, תרפו. Surrender, כניעה מתוקה אל המים הרכים, המלטפים, אל האור הלבן שבמרכז הנשימה. כעת אתם רפואיים יותר, שלווים יותר, שמחים יותר, בריאים יותר. תחושה של שחרור, תחושה של שחרור. והגוף שוקע, שוקע ונח אל תוך המזרן. הנשימה יותר כבדה ורפויה, העיניים כבדות יותר ושוקעות אל החלק האחורי של הראש. המים מלטפים, הרגיעה ממשיכה להעמיק, ומשהו בכם כרגע צולל פנימה עמוק ונח. אתם מתחילים להירדם ולשקוע
אל עולם בטוח, שקט, נקי, רפוי. כעת אתם מוכנים לעבור למצב תודעה אחר, מצב של שינה. אני מזמינה אתכם כעת לראות על מסך התודעה שלנו. מסך התודעה חזר להיות לבן, נקי וחלק. כרגע על גבי מסך התודעה אתם רואים שער. שער השינה. שער השינה מלא בפרחים לבנים, עטוף באור לבן, והשער נפתח אליכם, נפתח בשבילכם, כי הגיעה השעה והזמן עבורכם לעבור דרך השער הזה ולאפשר לגוף להיכנס לשינה עמוקה ומלאה. כאשר אתם עוברים דרך שער השינה, אתם נכנסים פנימה למצב של תודעה אחר. מצב שקט, שלב. אתם יודעים כעת שתוכלו לצלול לשינה טובה, רצופה, רגועה מאוד, כי שחררתם כל כך הרבה אל האוקיינוס הגדול. ואתם פתוחים כעת, רגועים כעת, מאושרים כעת, סומכים כעת לחוות את השינה הזו באופן מלא, רציף, רגוע. כך שכאשר תקומו מחר בבוקר, ולא משנה כמה שעות ישנתם, השינה הזאת תהיה כל כך מתוקה, כל כך עמוקה וטובה, שהיא תיתן לכם את כל הכוח ואהבה ליום שלם. אתם יודעים שכשהשינה היא איכותית, גם מספר מועט של שעות מספיק למלא אותנו באנרגיה, בשמחה, בכוח החיים. וגם אם אתם עדיין מקשיבים לי והתודעה שלכם עוד קצת בין העולמות, תדעו לכם שהגוף שלכם כבר במנוחה מלאה, וזה נפלא ומבורך, והוא מתמלא באנרגיה חדשה ובעוד ועוד מהאור הלבן. לאט לאט, תכף ומיד, גם התודעה תצטרף אל הגוף, וגם הנשימה
גוף, תודעה ונשימה מתמזגים ושוקעים יחד אל שינה מתוקה. הגוף, התודעה והנשימה שוקעים אל שינה עמוקה. כעת תוכלו ליהנות משעות ארוכות של שקט, של הרפיה, של מנוחה. אתם פתוחים לקבל חלומות נעימים, מתוקים, מרפאים. אתם צוללים ונרגעים. אני מאחלת לכם לילה ארוך, נעים, רגוע, שלב ומתוק.